הקלטה, יפה. מעכשיו. אז בוקר טוב, וכיף כיף להיות כאן, ותודה על הזכות. אנחנו הולכות לתת כמה כלים היום, איך אפשר לאמן חוסן, ואנחנו נעשה את זה בכמה דרכים. אשמח שלי לא מפריעות מצלמות פתוחות, או אני שמחה שאתם כאן, אבל אני אשמח להרגיש אתכן, אם זה בצ'אט, ואם מישהי תרצה להתפרץ אלינו לשידור, אז בשמחה. ולפני שאני אציג את עצמי, אני רוצה להתחיל בסיפור. כולנו, מי מאיתנו, שומעת את הצרצור הזה של ההתראה, ובעצם מתחילה איכשהו לאסוף את עצמה. אם אנחנו אימהות לילדים קטנים יותר, אז מתחילה לחשב איך אנחנו אוספות את כולם לממ"ד, ואם יש לנו ממ"ד זה נהדר, אבל אם אנחנו צריכות לרדת כמה מדרגות, או להגיע למקלט שכונתי, הסיפור הזה נהיה כבר יותר מורכב. אז אחד הדברים שככה למדתי על עצמי בתקופה האחרונה בעיקר, אבל אני חושבת שזה משהו שקורה לנו בשנתיים וחצי האחרונות, אבל בעיניי עוד מימי הקורונה, המקום שבו אני מרגישה שהפחד מחלחל אליי, בהתחלה אנחנו די בפריז, ולאט לאט אני מוצאת את הדברים הקטנים שעוזרים לי לאסוף את עצמי. ואצלנו בבית זה המקום של הכלבה שלנו, מייפל, שמרגישה ממש דקות לפני שיש איזושהי התרחשות או עם ההתראה, היא מתחילה לרוץ בין החדרים. הבת שלנו שגרה לא רחוק מאיתנו ואין לה ממ"ד, ישנה אצלנו בימים האלה, היא מתחילה לרוץ בין החדרים לראות שכולנו בטוב. והלילה היו המון התראות, אצלנו באזור היו פחות אזעקות, אבל היא פשוט בשלב מסוים נכנסה מתחת למיטה ולא הסכימה לצאת. וכל הזמן היינו עסוקים בה, מה אם תהיה אזעקה, איך אנחנו שולפים אותה. היא נשכבה במקום כזה שאי אפשר היה בכלל להגיע אליה. אז איך אנחנו בעצם מנהלות פחד? אנחנו היום נדבר קצת על הדברים האלה, איך מנהלים פחד, איך המחשבות האלה שנמצאות אצל כולנו, אצל בני ביתנו, והרבה פעמים הילדים שלנו, הם לא רגועים בתקופה הזאת, לא משנה באיזה גיל, אבל הם פחות דואגים מאיתנו, הם יותר מין תרמוסטט לבדוק איך אנחנו מרגישות, מרגישים בסיפור הזה, ואיך אנחנו מנהלים את הדבר הזה. אז כשמופיעות מחשבות כאלה, אינסופיות, אנחנו מכירות אותן. הם יכולים להיות למה זה קורה לי, עוד פעם, מה יהיה, אין סוף לדבר הזה, איך מתמודדים עם זה, לא רואים את הסוף. ואחד הדברים שעוזרים לנהל סיטואציה כזאת, נקראת לנרמל את הפחד. אז היום אנחנו בכל מיני כלים קטנים, גדולים יותר, מורכבים, סביר להניח שגם לכם יש טיפים, ואנחנו נשמח לשמוע, כי דבר שעוזר לי ודבר שעוזר לך יכול לעזור ולתת עצה וטיפים לכולנו. אז לא להתבלבל, למצוא את הדברים שאוספים אותנו, אם זה הקימה והעיסוק בטיפול בעל החיים שלנו, או בילד קטן, או ילד מבוגר יותר. אצלי זה המון פעמים עם הכניסה לממ"ד, הטלפון הראשוני להורים שלי, לשאול אם הם בסדר, ואם הם הצליחו להיכנס, ומה הם הספיקו לקחת איתם. ובעצם הסיפור שלנו אומר שלכל אחד יש את הפחד שלה, אבל ככל שננרמל אותו, זה אומר נוכל לקבל כלים, וזה מה שנעשה היום, איך אנחנו מבחינות בין פחד לבין חרדה. אנחנו רובנו פועלות מתוך חרדה, שהיא תגובה נורמלית למה שקורה עכשיו. המציאות היא משתנה מרגע לרגע, אבל ברגע שאני מסכימה לקבל שאיך שאני מרגישה כרגע זה נורמלי לגמרי, המוח שלנו עובר ממצב הישרדותי למצב פועל. אז אנחנו נדבר היום על שלושה דברים, אבל לפני זה, למי שלא מכירה אותי, אני רינת חנוכייב,
אני מאמנת, מטפלת רגשית, מרצה, סופרת, מנחת קבוצות. מ-2008 אני מנהלת קליניקה, שאני קוראת לה קליניקת בוטיק, אבל היא לא אבל, היא מיוחדת באמת. היא עוסקת עם ילדים ואנשים בעלי קשב וריכוז, מסייעת למשפחות, לילדים, למתבגרים, לצוותים חינוכיים, לנשים ביוזמות עתיד, ובכלל, אני מלווה המון נשים בצמתים בחיים, לנהל משברים וקונפליקטים. אני מאמנת נשים בכל צומת, בכל גיל, מרגע שאת יודעת להגיד מה את מרגישה ואם קשה לך. אני מפתחת מודל הזמנה לחיוך, מודל שאני משתמשת בו בליוויים שלי. יש לו גם ליין מוצרים שמלווה ועוזר לנו לעבור המון המון דברים, ובעיקר אני עוזרת לאנשים, משפחות, גם גברים, גם נשים, ילדים, לחזור לחייך מבפנים, איך להחזיר את שמחת החיים לחיים שלנו. והיום אנחנו נדבר על 3 דברים. אף אחד מאיתנו לא מושלמת. אנחנו נכיר את ברנה בראון שמדברת על מושלמים כמו שאנחנו. הדבר השני, איך לפעול במציאות משתנה. אנחנו במציאות שמשתנה מרגע לרגע. ואיך לומר כן להזדמנויות, כי זה פשוט משהו שיכול לאפשר לנו להניע דברים. המוח שלנו מבין כן, והמוח שלנו מבין לא. ומושך דומה מושך דומה. כשאני אתרכז בכן, אני אנוע לפעולה. כשאני אתרכז בלא, אני אניע את האנרגיה השלילית. אז מה זה אומר? אף אחד לא מושלמת. ברנה בראון כתבה ספר מתוק, שמה שאני אוהבת בו, שהוא גם קטן, ויכול להיכנס לכל מקום, והוא גם פרקטי מאוד, שאומר מושלמים כמו שאנחנו. מושלמים כמו שאנחנו אומר לנו שאנחנו יכולות בעצם לנהל סיטואציות במקום שכשאני אהיה שלמה עם מה שקורה לי, אני אוכל להרפות ממה שמצפים שאני אהיה, ממי שמצפים שאני אתנהג כמו. אנחנו אמורות להיות שלמות עם מי שאנחנו, וכך נוכל לקבל את מי שאנחנו. אז אני אשמח ככה לראות, לשמוע מכן, אתן יכולות לכתוב בצ'אט מה זה אומר עבורכן להיות מושלמת כמו שאני. דיברנו על זה שאנחנו מנרמלות את מה שאנחנו מרגישות, שזה בסדר גמור מה שקורה לי עכשיו. הגוף שלי מגיב בדיוק כמו שהוא אמור להגיב לסיטואציה. אז מוזמנות לכתוב, מי שרוצה לפתוח מיקרופון ולשתף יכולה, אנחנו ככה יכולות לשמוע כמה נשים. מה זה אומר להיות אני, מושלמת כמו שאני, במציאות משתנה כזו או אחרת? אני רוצה להגיד משהו. כן, היי, אני יהודית, אני נותנת שירותי משרד מרחוק. שלשום היה לנו לילה כיפי במיוחד, ברציפות, ואתמול כבר לא הייתי מסוגלת, זהו, זה יום ה-11 למלחמה, וחטפתי כזאת מיגרנה, ופשוט לא קמתי בבוקר, פשוט לא קמתי, לא הצלחתי. והיה את הקטע הזה של מה, עכשיו את לא קמה, ומה עם העסק, ומה עם הזה, ומצד שני, פשוט אמרתי לעצמי, זהו, זה היום מחלה שלי. היום ראיתי מישהו שקרא לזה יום חמלה, שזה אותה מילה רק עם סיכול אותיות, וזהו, אני היום חולה. זהו, אני לא קמה. היום זה הזמן שלי להישבר, לא לקום, לקרוא איזה ספר, ונתתי לעצמי ממש זמן, וזה מאוד עזר, כי בצהריים כבר יכולתי לקום. זה בדיוק זה. ולהתקלח ולהתחיל לעבוד, ופשוט התחלתי לעבוד.
אחרי יום שכאילו, לילה שממש לא ישנו, כאילו 2 לילות ברציפות, זה היה די זוועה. לא מבינה איך אנשים עשו את זה שנים, אבל הנה. אחד הדימויים שחוקרים ככה, שעוקבים אחרי התקופות האחרונות, נותנים, זה לדמות את מה שקורה לנו עכשיו כסערה, כמערבולת. ומי שמכירה את זאת לא תיאוריה, זה בעצם מה שקורה בשטח. הרי כשבן אדם טובע, הוא מפרפר, הוא מנסה לעשות הכל כדי להציל את עצמו, כי אנחנו פועלים מהמוח ההישרדותי. ובעצם כשאני נקלעת למצב של מצוקה, הדימוי של טביעה הוא אחד הדימויים הכי ברורים, אומרים לנו פשוט להרפות. פשוט תשחררו, נדמה לכן שאתן שוקעות עמוק עמוק, אבל בעצם אנחנו, בזה שאנחנו מוותרות כביכול למערבולת, אנחנו יכולות לאט לאט לצוף ולעלות למעלה, וזה בדיוק מה שעשית. נתת לעצמך להיות ברגע הזה, במקום הזה, ואחר כך היית פנויה יותר לעשייה. יכולת לאסוף את עצמך לעשות משהו אחר. דוקטור ג'ודי וויליס, שהיא מדענית מוח, מסבירה את המצב הזה שאנחנו עוברות ממוח הישרדותי למוח שמנהל סטרס. המצב ההישרדותי אומר שזה מצב שבו המוח רוצה שנראה ונשים לב לדברים שנמצאים מסביב, לאותם איומים, כדי שנוכל לאסוף את עצמנו לתפקוד. וכשאנחנו מזהות את אותם איומים, אמרתי קודם, המוח מאמין למה שנספר לו, אם אני מבינה שזה בסדר להרגיש כמו שאני מרגישה, ואני נותנת לעצמי כמה עוגנים כדי שאני אוכל באמת להיות עבורי קודם כל, כדי שאוכל להיות עבור אחרים, אז אני יכולה לתפקד בצורה אולי טכנית, אבל אני יכולה לתפקד ואני יכולה להיות שם עבור הילדים שלי שזקוקים לי, אם יש לי עסק, לראות איך אני יכולה לנהל אותו בימים האלה, או לבחור שלא, או להתאים אותו לתקופה, ובעצם כשאנחנו נותנות איזושהי לגיטימציה לאיך אני מרגישה כרגע, אני יכולה לפעול. אז ברנה בראון אומרת, תרפי, תהיי מי שאת ברגע הזה. אישה אחרת שאני מאוד מאוד אוהבת ואני מאוד מעריכה, נקראת מל רובינס, רציתי להראות לכם את הספר שלה, אבל דווקא אותו לא הבאתי לכאן, שבעצם השם של ההרצאה שלנו הוא השראה מהספר שלה שנקרא תרימו לעצמכם, אומרת שאני יכולה לתת לעצמי רגעים שבעצם יאפשרו לי לנוח ברגע הזה. היא אומרת, זה כמו לעשות מסאז' ללב. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו ממש יכולות לקחת את היד שלנו, את היד החזקה, זה יכול להיות יד ימין, זה יכול להיות יד שמאל, ואנחנו מניחים אותה, אני אקום רגע כדי שתראינה, במקום שבין שתי הריאות שלנו, במקום ששם בדרך כלל נמצא הלב שלנו. אני לא יודעת אם אתן יודעות שגודל הלב שלנו הוא בעצם גודל האגרוף שלנו, של כל אחת, ובעצם מל רובינס אומרת, תניחי את היד על הלב שלך. הפעולה הזאת מאפשרת למוח להבין שאת באיזושהי שליטה, והכל בסדר, ואנחנו יכולות לומר לעצמנו כמה משפטים שבעצם עוזרים לנו להתחזק. אני כבר מסתכלת, אני רואה שיש לנו תגובות בצ'אט. אני בסדר, אני במקום בטוח, אני אהובה ומוגנת. אני יכולה לומר את זה אני לעצמי, אני יכולה לומר את זה כדי שהמוח שלי ישמע את זה חיצונית עם השם שלי. רינת, את בסדר. רינת, את במקום בטוח. רינת, את אהובה ומוגנת. ואני יכולה לומר את זה לכל אחד מבני הבית שלי. אני יכולה לומר את זה בקול, ואז אם יש ילדים, אני בעצם מנרמלת להם את המצב, זה בסדר גמור איך שאתם מרגישים עכשיו, ואני יכולה גם לומר את זה בלב, את השם של, ואז אנחנו שולחות אנרגיה גם לאנשים
שלא נמצאים איתנו. ובזמנים שהם, נקרא להם רגילים בין ההתראות או האזעקות, אז פעולות נוספות שאנחנו יכולות לעשות כדי להשיג רגיעה, נשימות עמוקות. אם היה לנו יותר זמן, יכולנו ממש לתרגל תרגיל נשימה. יש כל מיני סוגי נשימות, ואחד הדברים, תרגילי הנשימה הפשוטים ביותר, שאני עושה אותם גם עם ילדים, זה הספירה עד 10, או מ-1 עד 10, ואז לשתות מים, או מ-10 אחורה. ספירה של 10, זה בדיוק 10 השניות שבהן המוח עובר ממצב הישרדותי למצב שהוא משחרר הורמוני רגיעה ומאפשר לנו להיות בטוב בכל סיטואציה, מורכבת ככל שתהיה. כשיש לכם אפשרות לצאת החוצה, ליהנות מהטבע, מדיטציה מישהי יכולה לעשות, אפילו המהום או זמזום לעצמנו כשאנחנו לבד, מאפשר למוח לקלוט איזשהו תדר שמבקש רוגע. שתיית מים דיברנו, גם גרגור מים בגרון שלנו מאפשר לאסוף. אמבטיה נהדרת, שהיא המלצה מצוינת, אבל אולי קצת מפחידה בימים האלה, מה יהיה בדיוק שאני ארגע לי בטוב, תהיה התראה, אבל כן לעשות, אם יש לנו ילדים קטנים או נכדים, מקלחת טובה וזריזה, אפילו אמבטיה לילדים, ושירה או מוזיקה בגרון מלא, שאנחנו יכולות ממש ליהנות מהם ולהתחבר אליהם. אנחנו נסתכל רגע מה כתוב לנו בצ'אט. ענבל אומרת, מושלמת כמו שאני, להיות ללא מסכה, לא להיות תמיד אסופה, אלא לאפשר לדברים לקרות בדרכם מעולה, זה בדיוק זה. כוכבה אומרת לנו, אני מספרת לעצמי שבטוח שהסוף טוב, ומה שמתרחש זה הכי טוב לעם שלי, ואני בדיוק מרפא או מרפא, לרפות, זה מלשון ריפוי, מצוין, וזה בדיוק שמותר לי לא לעשות כרגע מה שאני אמורה לעשות, וזה לטובתי. בדיוק, מותר לי כרגע להיות ברגע בדיוק הזה. עליזה אומרת לנו, אשתו של טוני רובינס, אם את היית רוצה קצת להרחיב, אנחנו נשמח לשמוע. זה יכול ממש ככה לתת לנו איזושהי תמונה. אז אנחנו בוחרות להיות לא מושלמות או שלמות עם מי שאנחנו, וזה אומר שכדי שאני אוכל להיות בעבור אחרים מבחירה, אני בראש ובראשונה עבור עצמי, עבורי. זה אתגר, זה מורכב. במודל הזמנה לחיוך שיצרנו, בעצם זאת ההזמנה הראשונה שאני מזמינה אנשים לבדוק ולעשות תהליך עם עצמם, להיות בקבלה עצמית, באהבה עצמית, בחמלה ובהקשבה לעצמנו. ובעצם כשאני אומרת להיות עבור אחרים מבחירה, והבחירה היא בראש ובראשונה עבורי. אז אני שואלת אותך כרגע, מה הדברים בחיים שלך בתקופה הנוכחית הזאת ובכלל, שבעצם את בוחרת לעשות עבור עצמך? כי כשאנחנו עושות עבור עצמנו, אנחנו בעצם יכולות לשחרר איזושהי שלמות. אנחנו יכולות לתת לדברים פשוט להיות. אז אתן יכולות לשתף אותנו בצ'אט, דברים שאתן בוחרות לעשות עבורכן. אתן יכולות לפתוח מיקרופון ולשתף. אשמח לשמוע אתכן. אנחנו מושלמות בכך שאנחנו בוחרות בעצמנו. מה הדברים בחיים שאתן בוחרות לעשות עבור עצמכם? כרגע בתקופה הזאת ובכלל. תזכורנה שטיפ של אחת יכולה להיות טיפ נהדר עבור מישהי אחרת. אחד אני הדברים, בוחרת, כן, בשמחה, כן. אני בוחרת לעשות ספורט, אני ממשיכה לרוץ, אומנם לא מרחקים כי אני לא יכולה להתרחק יותר מדי מהבית, אבל אני עושה כוח, אני עושה ריצה, אה, מה שאפשר, מה שהמציאות הזאת מאפשרת, אבל אני לא מוותרת על זה. מצוין. זה האוויר שלי.
מצוין, מצוין. אנחנו קוראים לדברים האלה שאנחנו בוחרות לעשות עבור עצמנו, אנחנו קוראים להם עוגנים. אז אחד הדברים שלי מאוד מאוד עוזרים לאסוף את עצמי לבוקר בכלל בימים האלה ולעשייה, קודם כל לעשות את הדברים שאני רגילה לעשות ביום-יום, ביום רגיל, שזה לצאת באמת להליכה, אז אני עושה את זה קרוב לבית כרגע, אני מדליקה לעצמי נר ומברכת על היום הזה, מברכת על מה שהולך לקרות, על מה שאני מזמנת להכניס ליום הזה, ובעצם מאפשרת לעצמי לנהוג בדברים הרגילים. סדר יום מאוד ברור, אם זה עכשיו ואנחנו בבית, דברים שאני בוחרת לעשות, אם זה בעסק, דברים שאני בוחרת לעשות, אם זה לבשל איזה משהו כיפי, לצאת לקניות, להתאפשר, לשאול אנשים שחשובים לי, מה שלומם הבוקר. יש לי קהילה בוואטסאפ וקהילה בפייסבוק, שבעצם שם אני מאווררת ומאפשרת לנשים כל יום לשאול, לקבל איזשהו טיפ. אני מרגישה שכשאני בעשייה, קודם כל זה נותן לי איזשהו שקט ואיזושהי נוכחות ומשמעות, ובעצם מאפשר לי גם לתת מהידע שלי, מהדברים שאני נותנת גם לאחרים. אז אשמח ככה, אם יש לכם כלי כתיבה לידכן, ואם לא, אז אתן יכולות לכתוב לנו בצ'אט. מה הדברים שבאמת עוזרים לנו להחזיק את הראש מעל המים בימים אלה? שמענו על שגרה, שמענו על לצאת החוצה לריצה או לאימוני כוח שאנחנו רגילות לעשות בקרבת מקום. 3 דברים לפחות שאת יכולה לכתוב כדי שיאפשרו לך איזשהו נרמול. זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות עם המשפחה הקרובה או המורחבת, זה יכול להיות לך לעצמך, זה יכול להיות בעסק שלך. בתקופה הזאת, כשאנחנו מנסות ליצור איזושהי שגרה שתיתן לנו מנוחה, אני תמיד מציעה להתחיל בנו. זה סוג של הטענה. זאת אפשרות שלי לאפשר לעצמי להיות בטוב, ואז אני יכולה להיות עבור אחרים. אני יכולה להיות עבור אנשים אחרים. אז בואו נראה, יש לנו ככה כמה דברים שנשים כותבות לנו בצ'אט, בואו נראה. מל רובינס, עליזה, היא לא אשתו של טוני רובינס, היא מנטורית להתפתחות ולהעצמה אחרת לגמרי, אישה מדהימה ששווה מאוד להכיר. עדי כותבת לנו, בימים אלה אני עושה הליכות, איזה יופי. אני מכינה לעצמי ארוחה מזינה כי יש לי יותר זמן לעצמי, ותדענה שכשאנחנו פנויות להיות קשובות לעצמנו, אנחנו גם יותר בעבור אחרים, למלא את היום במשימות, להיות כל היום בעשייה עבורי ועבור המשפחה, עוזר לי לראות רשימה ולסמן וי, מצוין. אני גם מאוד אוהבת את הצ'ק. הספורט שלי, אפייה, תפילה, נהדר, שמירה על שגרה, ניקיונות של פסח, זה בדיוק זמן מדהים להתחיל לעשות אותם. סדנאות מקרמה שאני מעבירה לנשים ביישוב, איזה יופי. איזה יופי, בעל החיים שלי, לשבת בגינה עם כוס קפה טוב, מוזיקה טובה, ממש נפלא, ניקיונות פסח, קריאה, האזנה לספר, מפגש עם חברים, זה נהדר וחשוב, זה פשוט עושה המון טוב להנשמה. אני אשתף אתכם ככה באנקדוטה קטנה לפני שאנחנו עוברות הלאה. אתמול בערב ההורים שלי מרימים טלפון, בשעה שאנחנו לא רגילים בדרך כלל לדבר, ואבא שלי אומר, רציתי לידע אותך שאנחנו קופצים לפגוש חברים. והאיש שלי מתנדב פה במשטרה ופעיל בכיתת כוננות ביישוב, בדיוק מקבל התראות נהדרות שכדאי מאוד לדאוג לכל מי שסביבנו, להיות בבתים קרוב למרחב מוגן, כי הערב הולך להיות לא פשוט, וראינו את זה גם אחר כך. ואז אני חוזרת בטלפון להורים שלי ואני אומרת, אבא תקשיב, כך וכך. הוא אומר לי, אנחנו יוצאים. חשוב לנו מאוד לפגוש חברים, אנחנו נפגשים רק 2 זוגות, יש להם ממ"ד מאוד מסודר. עכשיו אני מדברת איתכם על אנשים
בגילאי 86-87, שזה אומר, זה לא הליכה ברגל, זה להיכנס לאוטו ולנהוג מרחק קצר. הם יצאו, למרות ששיתפתי גם את האחים שלי ושניהם נכנסו לחרדה, אבל ההורים שלי יצאו, וב9:30 הם התקשרו ושיתפו שהם חזרו והכל בסדר. אז המקום הזה של לנרמל לנו את הדבר הרגיל שאנחנו רגילות לעשות. מריאלה כותבת לנו, אני עושה הליכות בעיר, ובעת הצורך נכנסת למקלטים רנדומליים ומשוחחת עם אנשים שאני לא מכירה. נהדר. אני פה נתקלתי במסלול שאני בדרך כלל צועדת, ולכן אני עושה את זה קרוב לבית, שדלתות של בניינים נשארות סגורות, וזאת חוויה לא נעימה כשאת נמצאת במצב של מצוקה, אבל נהדר שיש מקומות שמכבדים ומקבלים, וזה נפלא. אז איך תפעלי במיטבך במציאות משתנה? אנחנו יכולות להסתכל על שני תחומים. אנחנו יכולות להסתכל על הבית ועל המשפחה שלנו בימים אלה ובכלל, ואני רוצה לומר לכם שאם אנחנו לומדות להסתכל על המרחב האישי בימים אלה, זה עוזר לנו לשנות פרספקטיבה לימים אחרים. וזה אחד הדברים שאני קיבלתי במתנה עוד מימי הקורונה. והדבר השני, מה למדת על העסק בימים אלה? עכשיו נכון שיש בינינו כאן בקהל נשים שמגלגלות עסק שיכול להיות גדול, ותיק, משתנה עם המציאות המשתנה. יכול להיות שאת רק בתחילת הדרך, יכול להיות שאת ברעיון ובעצם את כאן איתנו כי את רוצה לקבל כלים איך. אז אנחנו באמת מסתכלות משתי פרספקטיבות. הבית והמעגל הפרטי שלי בימים אלה ובכלל, ועל העסק שלי. אז אם יש מישהי שרוצה לשתף מאיזה מהתחומים שבא לה לשתף על מה קורה בבית שלנו, דברים אחרים, שגרה קצת אחרת, או בטח ובטח אני אשמח לשמוע על מה קורה בעסק שלכם. אני אביא לך מברשת נקייה. אז בואו נשמע ככה, מי שרוצה לשתף, אפשר לפתוח מיקרופונים, מי שרוצה לכתוב לנו בצ'אט. איך אנחנו מסתכלות, באיזה פרספקטיבה אנחנו מסתכלות עלינו, על הבית שלנו, או על העסק שלנו. גם אם הוא ממש בחיתוליו, גם אם הוא כרגע באיזושהי פאוזה ולא קורה בו כלום. אז אלה אומרת לנו, אלה לילך, המשפחה בעדיפות, העסק נדחק, לגיטימי ולגמרי, מצוין. עוד שיתופים. אני לבד עם ילד, אוקיי, אז ברור שאת מתעסקת עם הילד שלך, זאת הבחירה הראשונה והברורה. אני יכולה כן, להגיד שאני הכנסתי קצת דברים שביום יום אין לי זמן לעסק, וזה לכתוב קצת תכנים, זה לעודד את הלקוחות שלי, לתת להם כלים גם הם, להתמודד עם הימים היותר מורכבים. ואני מוצאת את זה נחמד מאוד, כאילו, זה היה חסר לי הרבה זמן נכון. לעשות את זה. לפנות אליהם, לראות מה קורה, קצת יותר כזה לטפל בקטע הרגשי שקשור לימים האלה, למצב הזה בעסק. נכון. כן, אנחנו לבית, כולנו מן באותה הסתם. סירה. נכון. לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה בעצם גם סוג של מסאז' ללב, לבדוק עם הלקוחות שלנו או עם קולגות, מה נשמע, מה שלומך, איך את בימים האלה. מקסים. המוח באמת, חלק מניהול סטרס זה כשאני עסוקה בלדאוג למישהו אחר, אני פחות עסוקה בקושי שלי. אני יכולה לנהל את הקושי שלי יותר טוב. אז יהודית כותבת לנו להוריד לאש קטנה, גם בגללי וגם בגלל הצרכים של הלקוחות. אלא לילך אומרת, אני גם מנסה לעשות משהו למעני או לעבוד קצת, ממש תוך כדי. ענבל אומרת לנו שאנחנו אגרוף אחד, ושכל אחד גם צריך את המרחב האישי שלו, מנסים לשמור כמה שיותר על שגרה. זה מאוד מורכב. בית שאנחנו גם כולנו בבית באותה עת, גם נמצאים בממד כולנו ביחד, גם כל אחד יש לו את הירידות והעליות שלו,
וללמוד לרקוד את הריקוד הזה בהצלחה יתרה זה אומנות. כוכבה כותבת לנו, אני בתיירות, אז רגילה שיש זמנים כאלה, ויש דברים אחרים, וזה קשה לי ליזום בכל זאת, וזה בסדר גמור. דיברנו על זה שברגע שאני אומרת את מה שקשה לי, ואני בהבנה שזה מה שאני מרגישה עכשיו, זה בדיוק להיות שלמה עם מה שקורה ומושלמת כמו שאני. עליזה אומרת, העסק מצטמצם, כי גם אם אני רוצה לצאת אל הלקוחות במקום שהם יבואו אליי, אין לי את הרכב, כי הבת צריכה אותו כדי להגיע לעבודה בתקופה זו. אז פשוט, קחי מה שאור אומרת לנו ואחרות, להיות, לשאול, לשלומם, לראות מה קורה, לומר להם שאת כאן אם הם זקוקים. אנשים יודעים להגיע אלינו כשהם רוצים או צריכים לשמוע את הקול שלנו. אצלי הקליניקה ריקה לגמרי בימים האלה, כל המפגשים הפרונטליים התכווצו. מי שרוצה מקבל שירות בזום. אני בעיקר מרצה בימים אלה, אם זה סדרות שתוכננו מראש וממשיכות לעבוד, והמון המון הרצאות בהתנדבות, אז לראות מה שאנחנו יכולות לעשות בעשייה. הנה, יש לנו, מי כותבת לנו? עליזה, רעיון טוב לעבור לזום. שרון אומרת לנו, שרון שיר, סוף סוף מתאפשר לי להשתתף בזום של מנטורים, נכון, ואני כל כך מברכת על כך, נכון, זה ממש, זה בדיוק זה, ממש כך. אז ממש לשים לב, מה קורה אצלי, מה מפעיל אותי יותר, איזה דברים אני רוצה יותר לתת עליהם את הפוקוס, וזה בסדר לגמרי אם הבית עובר לפריוריטי 1, לגמרי. הבית, המשפחה, כשאני אומרת הבית, אני לא מתכוונת פיזית רק לבית, אלא המשפחה, האנשים שלנו. ומי שיכולה בזמן שהתפנה גם לנהל משהו בעסק, נפלא. אז הרווח הוא שלך ושל הלקוחות שמגיעים אלייך. מה זה בעצם אומר, אמרי כן להזדמנויות? אנחנו בעצם בתקופה שיכולה להיות הזדמנות מאוד גדולה לייצר תנועה, אם אני במקום שאני יכולה. לפעמים אנחנו במקום שאומר לנו, אני לא יכולה כרגע, אני לא מצליחה לאסוף את עצמי, אז אני אומרת כן למה קורה לי עכשיו, להסכים להיות ברגע. ואמרנו, זה בסדר גמור ונורמלי לגמרי מה שאני מרגישה עכשיו. בואו נראה מה יש לנו כאן. מאוד מפעיל אותי שאני מנסה לג'נגל והכדורים נופלים לי. הרבה פעמים כשאנחנו פועלות בתקופה שהיא פחות נוחה לנו, אז דברים לא כל כך עובדים לנו, אז לנסות, לראות מה כן מתאים לי, ואם לא, לשחרר. עכשיו, אני רוצה שאנחנו מסתכלות על התקופה הזאת ולראות, ואם מישהי ככה קופץ למשהו, אפילו מהדבר הקטן ביותר, לראות אילו הזדמנויות אנחנו מכירות בחיים שלנו בכלל, בימים כתיקונם, ואם אנחנו מזהות הזדמנויות בימים אלה בפרט. אני ככה כל פעם מסתכלת על מה שקורה בצ'אט, אז אלה לילך אומרת, יש לי נקיפות מצפון, יש לי מלא הזדמנויות לקדם את העסק ואני לא לוקחת אותן. את מוכנה לכתוב לנו אחת או לשתף אותנו, לפתוח את המיקרופון ולשתף, אנחנו נשמח. אלה אני לילך, את יכולה... חושבת שההזדמנות היום, כאילו היום פעם ראשונה אני פותחת זום של יוזמות, שאני מאוד מעריכה את הפעילות, אבל אני לא מגיעה לזה. הצטרפתי באיחור כי היה זום של הילד בגן. אז כן, אז כזה, כל מיני דברים. יש מישהי שמעבירה איזה סדנה של 21 יום, שהסדנות שלה מאוד מאוד מחברות אותי ומרימות אותי, ולא הצלחתי להתמיד. אחרי היום השלישי התייאשתי, כי אני פשוט לא מגיעה לזה. זה קורה גם בשגרה, אגב, שהשגרה שלי מאוד מאוד עמוסה, אבל אתמול הייתה אמורה להיות לי פגישה עם המנטורית של יוזמות וביטלנו, וטוב שביטלנו כי היו מיליון אזעקות בדיוק בשעת הפגישה.
אז התכתבנו אחר כך, אבל בכל זאת זה כאילו זמן במרכאות מת, שזה זמן אידיאלי לעשות עבודה פנימה ועבודת רה-ארגון וכזה. ו, ואני פשוט לא שם, אני מרגישה בכזאת מהומה, בכזה ג'ונגל כזה, ואני לא מצליחה להתפקס, אני מרגישה מאוד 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 לא מרוכזת. הבית שלי מהומה, כי כשהילד שלי בין הרגליים אין מצב לעשות משהו פרודוקטיבי. בזמן שהוא בגן, או שאני עובדת או שאני מתארגנת, ואין לי את הזמן הזה. וזה מאוד מאוד קשה להחזיק את זה כל הזמן, כאילו להבדיל מזמן שהוא בגן, כשהוא לא בגן מסיבה כלשהי, בין אם זה חופשה או בין אם זה מלחמה, זה להחזיק את הכל 24/7, וזה ממש 24/7 כי זה כולל הלילה, אז כאילו זה יותר גרוע מחופשה או חג או משהו כזה. קודם כל, את מאוד אמיצה בשיתוף שלך, כי מאוד קשה לנו לומר בקול רם את המקומות שבהם אני נתפסת כפחות מצליחה, פחות טובה, ואת שמה ככה פה על השולחן, תשמענה בנות, קשה לי, זה 24/7, אין לי דקה לעצמי. אז קודם כל, שאפו, כי זה בדיוק המקום של להסכים להיות לא מושלמת. כרגע הפוקוס שלך הוא נטו לשם. אני רוצה לתת לך איזושהי המלצה, את לא חייבת לקחת, אבל ככה שימי לך את זה פה ב-back of mind. לקחת, התחלת לעשות כבר איזשהו אתגר, 21 ימים. כמי שמפעילה המון המון אתגרים, אני יודעת שבדרך כלל החומרים נשארים לתקופה, לפעמים יש כאלה שנותנות אותם, once נרשמת, את שם, ואני יכולה לעשות את זה בקצב שלי, אז תראי, גם אם הם ביום העשירי כבר, תראי איך את יכולה להתקדם בקצב שלך. האתגרים האלה הם בדרך כלל כאלה שכדי שאני אוכל להתמיד בהם, הם משהו שאוסף אותי לכמה דקות ביום, 5 עד 10 דקות, רבע שעה ביום, לפעמים טיפה יותר. תראי איך את יכולה לתת לעצמך מתנה את הדקות האלה. אתמול עשיתי תרגיל בקבוצה שאני מלווה, ובאמת עלתה הסוגיה הזאת שאין לנו זמן לעצמנו. ואחת המשימות בתרגיל הייתה ללכת להכין לעצמם כל אחד כוס משקה חם שהם אוהבים לשתות, וכל אחד שם לעצמו מרגע שהתיישבנו שעון עצר, לראות כמה זמן לוקח לי ליהנות כוס משקה חם. כל אחד זה לקח לו אחרת, כי יש כאלה שאוהבים לשתות את זה חם מאוד, אז זה יהיה 3-4 דקות. יש כאלה שתוך כדי שהם יקראו משהו, יגוללו בפייסבוק, במיילים, יש כאלה שפשוט מתמסרים, ומצאנו שיש אנשים שבין 3 דקות לכמעט רבע שעה, רק על הכוס משקה החם הזאת. זאת אומרת, לפעמים אני מקבילה, אני לא מעודדת עישון, אבל אני מקבילה את זה, הרבה פעמים אני נותנת לאנשים שהם מעשנים לעשות את אותו תרגיל לזמן סיגריה, כי מי שמעשן הם לא מוותרים על הדבר הזה. זה בדיוק הדקות שאנחנו אוספים לעצמנו, או כמו שתיארה כאן קודם, מישהי שהיא לא מוותרת על הריצה שלה. זה בדיוק הדקות שאנחנו מסכימות לקחת לעצמנו. אז תסתכלי אצלך בכל ה-24/7, מה הדקות שאת בוחרת לקחת לעצמך, אפילו אם זה לגנוב לעצמי 3 דקות למקלחת זריזה. ככה להסתכל פנימה החוצה ולראות איך אני יכולה לעשות את הדבר הזה. מה שבעצם מלמדים אותנו מחקרים, שכשאנחנו מתחילות בקטן, בדברים מאוד מאוד ברורים, אנחנו קמות בבוקר, מצחצחות שיניים, מתלבשות, זה משהו שהוא מאוד ברור לנו. נכון, זה טכני, אבל הוא משהו קבוע. אנחנו מתחילות בדברים מאוד מאוד ברורים, דברים שאנחנו רגילות לעשות, אלה העוגנים שלנו. אנחנו גם נדאג לעצמנו לאיזושהי ארוחה, נדאג יותר לארוחה מזינה, או נכין לעצמנו חביתה בפיתה, אנחנו נדאג לעצמנו. ולאט לאט, ככל שאני מרגישה נוח במרכאות, אף אחד לא נוח לו, ימים של מלחמה, התראות,
אבל מרגישה נוח במה שאני כן מצליחה לעשות, אני מתחילה להכניס לשגרה דברים חדשים. מישל אובמה, לא זוכרת אם זה בספר, יש לה 2 ספרים שהיא כתבה, ספרים מאוד טובים. אחד נקרא Become, להיות מי שאני רוצה להיות, והשני, האור שבתוכנו, אני לא זוכרת באיזה ספר, נדמה לי באור שבתוכנו. היא אומרת שכדי להניע דבר גדול, מתחילים תמיד במשהו קטן. אז אתן יכולות לבחור, לומר לעצמכן, מה אני כן הולכת לעשות, דבר קטן בשביל עצמי, היום, מחר. שרון ניר כותבת לנו, כל עשייה מבורכת גם אם היא קטנה. את מושלמת כמו שאת, בדיוק, בדיוק. ואני שמחה שאלה לילך אומרת, אני עושה תודה גם על החיזוק. מה שאת יכולה לבחור לעשות, גם אם הוא בקטן. אני תכף אשים לנו בצ'אט, ותוכלנה לבחור אם אתן רוצות או לא. יש לנו עוד מעט איזה תרגול קצר לפני שאנחנו מסיימות. אני אשים לכם בצ'אט 4 דברים. 1, קישור לקבוצת וואטסאפ שלי שנקראת מתחילות בחיוך, ששם אני גם שמה כל יום סרטון קצר עם טיפים להתנהלות בתקופה הזאת שיכולים לעזור לנו בכלל. ובימים כתיקונם, ביום ראשון אני פותחת עם טיפ לשבוע הזה, וביום חמישי סוגרת עם סיפור של משהו שקרה לי השבוע. מי שתרצה, אני תכף אעלה את הכישורים, הם תוכלנה להצטרף. יש לנו 2 מדריכים שאתם תקבלנה לעבודה. 1, תרימי לעצמך בהשראת המפגש של היום, ואחד שנכתב ביוני בעקבות המבצע הקודם, המלחמה מול איראן, שנקרא את לא לבד, כי גם הלב זקוק לכיפת ברזל. ממש טיפים ישימים לאיך אני יכולה להתנהל בתקופה הזאת. ועוד קישור אני אשים, אמור היה להיות לנו כנס נשים גדול, פרונטלי, ביום ראשון כאן בחדרה, ונשים נרשמו מכל קצוות הארץ, והכנס כמובן נדחה. ביום ראשון אנחנו עולות ללייב בצהריים, ככה 12 עד 2, 9 המרצות שאמורות היו שתהיינה בכנס הפרונטלי, אבל גם אמורות הייתן לפגוש פנים אל פנים. נעלה לבוקר של טיפים מחזקים, בוקר ללא עלות, 2 שאפשר להצטרף, ללמוד, עם מצלמה פתוחה, בלי מצלמה פתוחה, עם הילדים ברקע. אז אני תכף אעלה את הכישורים לכאן, ומי שתרצה, זה יכולים להיות מרחבים שאתן בהחלט יכולות לפעול בהן בקרוב. מה שאתן הולכות לעשות עכשיו זה להכיר את הקלפים שלי, 4 מהם היום. אתם רואות 2 קלפים, עכשיו יש לנו קלף שנקרא BU, וקלף שבעצם מראה פולדר עם דף חלק, ו2 קלפים נוספים, 1 מחברת עם כלי כתיבה, וקלף שבעצם מדבר על החיוך שלנו, smile, and the world will smile with you, זאת אומרת, המקום של הכנסת חיוך בשגרת היומיום שלנו בעצם מחזיר אלינו אפקט המראה, כל מי שנחייך אליו יחייך אלינו, כשנחייך המוח יזהה שאנחנו בטוב, ונתחיל למשוך אלינו דברים שהם טובים. אז אני כבר מראה שוב את 2 הראשונים. BU, או פולדר עם דף נקי, ומחברת עם כלי כתיבה, והזמנה לחייך, כדי שהעולם יחייך אלינו. כל אחת בוחרת קלף אחד, ובעצם מנסה לפעול לפי הדברים שכתובים לנו כאן. התבוננו בקלף שבחרתן, אני תכף אראה אותם שוב לטובתכן. התייחסו בכתיבה בהתאם לביטויים שכתובים למטה. זה לא משנה לאיזה תחום בחיים שלכם אתן בוחרות לעברר כרגע, אבל אנחנו רוצות ללמוד להיות טיפה יותר מודעות לעצמנו ולמה שקורה מסביב. איך אני יוצרת מחויבות? איך אני מייצרת תנועה? מה הכללים הברורים וגבולות חדשים שאני יכולה לקבוע לעצמי בעת הזאת, והתאמת פעילות עסקית ומציאות בשוק.
לפי מה שקורה מסביב, אני לא חייבת לעבוד לפי 4 הזמנות האלה. כל אחת יכולה להתחבר למה שהיא מתחברת עם הקלף שהיא בחרה. אתם יכולות לצלם לעצמכם את ההוראות כאן. אני חוזרת רגע לקלפים. אתן יכולות כל אחת לצלם לעצמן את הקלף שהיא בחרה מבין שני אלה, ומי שבחרה את הקלף מבין שני אלה. קחו לכם 2-3 דקות להתחבר לקלף שבחרתן ולכתוב, אני שוב אשים את הקלף של ההוראות, לכתוב למה אנחנו מתחברות בתקופה הזאת, בעת ההיא, לאיזו תמונה, ומה בעצם זה מוביל אותי לעשות. אז אתן מוזמנות לבחור לכן את הקלף בין שני אלה, או שני אלה. זה קלף המשפטים שאני רוצה שתתחברו אליהם. ויש לנו ככה כמה דקות שאנחנו ניקח לעצמנו לכתיבה. אני בינתיים אשים את הכישורים בצ'אט שלנו, את הכישורים למה שהצעתי לכם. אז קחו לכם כמה דקות לכתיבה, אני בינתיים מתחבר לצ'אט. תודה אור יקירה. אנחנו כבר נתייחס לדברים שאתן מעלות. אני רוצה לתת לכם אפשרות. אני רואה שיש נשים שכבר כותבות, אני כבר מתייחסת לצ'אט. שמתי לכם את כל הדברים שיש לנו כאן. עליזה כותבת, אני מתחברת לקלף של הכוס, בחיבור לכוס קפה, עצירה שלנו לרגע לקפה, ברקע יש שמיכה. הפסקה היא לא קיפאון מצוין. עצירה היא בדרך כלל מקום שמזמין הטענה. פוקוסינג, חישוב מסלול מחדש, לפעמים קצת פאוזה להירגעות, לאיסוף, לשליטה. יופי, אם יש עוד נשים שרוצות לשתף, אנחנו ממש נשמח. גם אם אתן רוצות לשתף בקול זה בסדר גמור, או בכתיבה, מוזמנות כרגע. אני גם רוצה לתת לכם טעימה מהקלפים עצמם, אז יש לנו כאן אפשרות לכתוב לנו בצ'אט, אני אחר כך אדפיס לי את ההערות.
הערות באלף. תבחרי כל אחת שתכתוב מספר בין 1 ל-52, ותגיד לי אם היא רוצה מנטרה ותמונה או קלף הנאה לפעולה. בערכה יש 104 קלפים, אז תכתוב לי מספר בין 1 ל-52, ולמה אתם רוצות. אלה לילך כותבת, אני בחרתי את הלוח החלק. בהתחלה חשבתי שהמחברת זה בעצם אותו דבר, אבל ללוח אין כלי כתיבה, אז זה עוד יותר ספונטני ופתוח. אני הרבה שנים מנסה לחיות בהבנה שבאמת הכל אפשרי ודבר אינו צפוי. אני בוחרת בכל ההיבטים להתמסר לחלל הפתוח, לכל האפשרויות. יש לי אפילו affirmation בסגנון, ולפני כמה שנים הכל פתוח ואני מתמסרת לכך. יפה, את יכולה אפילו לשתף אותנו בפרמציה הזאת. שרון שיר כותבת, בחרתי במחברת הריקה, הכתיבה בה מאפשרת סוג של פורקן נפשי, עיבוד מחשבות, ליצור מחויבות, משימות, לייצר פעולה, להעלות רעיונות להמשך התמודדות בעסק, במשפחה. מקסים. יהודית כתבה לנו, בחרתי את קלף BU, להמשיך להקשיב לעצמי, מה אני מסוגלת היום, לתת לעצמי רשימה עם משימות, וכל יום לראות מה אני עושה מהן, לבדוק מול הלקוחות מה הצורך שלהן. יפה. הנה כוכבה כותבת לנו, קלף 26, וסיגל 27, הנאה לפעולה. מקסים. אני אשמח שתכתובנה לי גם את המספר טלפון של כל אחת, שאני אוכל לשלוח לה את הקלף. עדי כותבת לנו 13, הנאה לפעולה. עליזה את 37. יופי. תכתובנה לי טלפון שאני אוכל לשלוח לכן בפרטי לכל אחת את הקלף שלה. מעולה. מריאלה כותבת, אני ממש פועלת לפי הקלף המדבר של החיוך. אני מקפידה לשדר חיוביות ושמחה ונהנית מהפידבקים. איזה כיף. איזה כיף, יופי. מצוין. אני רואה שאתן כותבות. מעולה. לכתוב לי מספר וטלפון וזה יגיע אליכן. נפלא. אז אנחנו ממש רגע לפני סיום. אתן מוזמנות להמשיך ולכתוב לי את המספר שבחרתן ואת הקלף שאתן רוצות, הנאה לפעולה או מנטרה ותמונה. מי מכן שרוצה לתת לנו איזה משפט סיכום או לשתף, תודה סיגל, תודה רבה, לשתף מה היא לוקחת מהמפגש שלנו. זה הזמן, ניתן ככה כמה דקות לשיתופים קצרים לפני שאנחנו נפרדות. אז המיקרופון, תפתחו מיקרופונים ומוזמנות לשתף. אני מראה לכם יש לי איזה תקלה והזום מתנתק לי כל הזמן, אבל אני מנסה להראות לכם את הכרטיסייה הזאת וסיפרתי עליה. אני מנסה לחבר הכרטיסייה אומרת I surrender to the journey with an open heart, ויש עוד אחד כזה שהוא יותר עוסק בחלל שדיברתי עליו קודם, על החלל הפתוח. אבל זה סדנה שסביב הנושא הזה הייתי כל הזמן להסתדר עם החוסר ודאות הזה, עם זה שמצד אחד לא יודעים כלום, אבל מצד שני זה פותח את כל האפשרויות. מקסים. אם את תראי שאת יכולה לצלם לנו את זה, נתקע לי הזום כל הזמן, אני בהמתנה למשהו שיפתח, אני מנסה. יפה. אם יש מישהי שרוצה לשתף אותנו בעוד משהו לפני שאנחנו נפרדות, תובנה שהיא לוקחת, מה היא הולכת לעשות, הדבר הראשון שהיא הולכת לעשות עכשיו, בבית, בעסק. כביסה. אני אשלח לך גם את שלי. מקסים. נהדר. עדי כותבת לנו, אשתדל לחייך יותר, בשמחה. את לא מבינה איזה ריפוי זה, זה תענוג אחד גדול. יופי.
אני ממש לא מצליחה, גם אני לא יכולה לכתוב לך את הזה, אבל אם אפשר לשלוח לך ביוזמות את את יכולה הטלפון לשלוח, שלי, כי אני אני לא כותבת מצליחה. כאן, אני כותבת כאן גם את הטלפון שלי, ואפשר לשלוח לי בפרטי גם שאלות, גם אם יש משהו שחשוב לכם, ספציפי לדברים מסוימים, גם אם יש משהו שבא לכם ללמוד עוד על מה שאני עושה, בשמחה רבה. אז יש לכם כאן בצ'אט 4 דברים שקיבלתם ממני, הזמנה להצטרף אלינו ביום ראשון לבוקר מחבק ומחזק, 2 מדריכים שאתן יכולות להוריד את מה אתן יכולות להוריד את שניהם ולראות למי מהם אתן מתחברות יותר, ומוזמנות להצטרף אלינו לקבוצת הוואטסאפ, ותודה רבה על בוקר משובח, תודה ללימור וליוזמות עתיד בכלל על הבוקר הזה. בשמחה גדולה. תודה רבה באיזה, לכולכם באיזה שהשתתפתם. קבוצה, כרמית? כי אני לא, בהכרזות זה לא. באיזה מהקבוצות כתבת את המידע הזה? כי אני לא רואה אותו. את מדברת אליי? בצ'אט, היא כתבה את זה בצ'אט פה. נו, הכל הצ'אט שלי כתוב תקוע, אני בצ'אט, לא יכולה לפתוח את זה. הכל כתוב לפתוח את זה. בצ'אט, ונתתי פה את הטלפון שלי, את יכולה לכתוב לי הודעה, והכל יגיע אלייך, כל מי שרוצה. אני לא רואה את הצ'אט. הזום שלי תקוע, אני רואה מסך שחור. אז יש את לך רוצה עט שאני לידך? אקריא לך? כן, יש לך עט לידך? כן. תכתבי, הטלפון שלי הוא 052-621-3456, תכתבי לי הודעה, ואני שולחת לך את הכל אלייך. רב תודות. בסדר? כל מי שגם שלחה איזה קלף היא רוצה, או מה, אני אשלח את הקלף אליה, וגם אשים שוב את הדברים אם לא ראינו את הצ'אט. אז תודה רבה, לימור מחזירה את זה לכם. אליכם. תודה רבה. יום טוב. תודה רבה.